נכון. נועם, מה אתה רוצה? מה? נועם, מה אתה עושה בחול? מפתח פתח בחול ביבא. מה אתה עושה? גנן. בחול, בגנן. מה הגנן עושה? מה הגנן עושה בדשא? מה הוא עושה בדשא? מדיח. רק פה. הבית שלי פה לשמאלה. אבל מה אתה עושה בחול? מה הגנן עושה בחול? מה למינה? מה עושים כשמגיעים לכביש, נועם? למינה, תסתכל שמאלה. נכון. לא ואם מחנה. אין מכונית, איזה חבחצות. אז אפשר לחצות, נכון. אולי תשיר את שיר הכוכב? רוצה לשיר? לא. למה? בלפטופ. מה? בלפטופ. מה? בלפטופ. מה אתה רוצה? בלפטופ. את מה? בלפטופ. מה לראות בלפטופ? בלפטופ.